איווה חלק 2. יאללה, מי רוצה? יאללה, מי רוצה טרייד? לא קרה כלום בזמן שהלכתי. יאללה, מי רוצה טרייד? יאללה, מי רוצה טרייד? וואו, וואו. את רוצה? רוצה? קוראים נורטות. יאללה. וואו, נורטוד. טרייד. אבל אמרתי עליהם על המיטה שלי, נו! מה נו? מה? מה לוי? אני בסרטון. אז מה להיות בסרטון? מה אתה, אז את לא צריכה לשים לב לדברים שלי? אחרי זה אני מתבייש שאני נותן לך לעלות בכלל. אני רמה 14. איפה זאתי? איפה הקטנה? נצא על השום. נאוטרוד. אימאלה. אז מה בא לך? גם לי יש את זה וגם לי יש את זה. או, זה אין לי. זה אין לי. אני רוצה את הירוק. אני רוצה את הירוק. לא זה. לא זה. הפטיש. נו! אי אפשר לעשות פה רגע הפסקה? מה? בן אדם מנסה לעשות פה טרייד. יש לו דברים שווים. ואני אפסית. סטלה, אני אפסית. וואה, נראה לי זה היה מרדרר. וואו וואו וואו, יא וולדי. יא ווילי, גברויה. יא ווילי. יא מרדר. ואני אמות. אני אמות. יא בלילה. יא מורה סניוריטוס. הצילו. וופה. דיאם. יש לי את האור הסגול הזה שמסגיר אותי. יש פה שתי מטבעות. למה לא נותן? הצלחתי. אימא'לה, נראה לי זאתי. לא, לכי מפה, לכי ממני, תעזבי אותי, משוגעת. תרגיע אותי. וואלה, לא לגעת בזה. מה זה? נשרפתי, אוקיי. מה זה? נשרפתי או שאני עוזה? אוקיי, איפה הקטינה? איפה הקטנצ'יקית? היה פה מקודם קטינה כמוני. קטנצ'יק כזה. טוב, היא כבר לא פה. מישהו? טרייד מישהו? טרייד מישהו? אולי אני פשוט אציע לכולם. אני אציע לשור. אולי נעשה כאילו ככה. נרוטו. מה זה קוראים לה? נרוטו? נורתה בגלצ'ק. ייי. לא, תרתי משמע קוראים לה ייי. אז אני אציע לך. יאללה. יאללה. הצעתי. יואו, אני רוצה את הפטיש. בא לי את הפטיש. איך לי כבר את זה? אפשר את הפטיש הוורוד. הוורוד. אני לא רוצה את זה, אבל לא הבנת. גאון. אוקיי, גם זה יש לי. יש לי את כל מה שהצעת. היא לא מבינה. אני אגיד לה עכשיו. אני רוצה את הפטיש הוורוד.
יואו! זה מעצבנים! לך יש את הפטיש הוורוד? לא, יש לך חרב, לא רוצה חרב, אני רוצה את הפטיש הוורוד. שחנקו. פטיש ורוד, פטיש ורוד. מלא. רוצה טרייד. יואו. רוצה. יואו, אני אחנוק את המשחק. רוצה טרייד על הפטיש הוורוד שלך. יואו, היא לא מקשיבה. רוצה טרייד על הפטיש הוורוד שלך, ילדה מטומטמת, בואי. יואו. רוצה טרייד על הפטיש. יואו! ילדה! ילדה! אין לי כוח. זהו, אין לי כוח. אין לי כוח. מצידי שאני אהיה מרדרר. הנה יופי, מרדרר, תחנקו. יואו! שעה אני אומרת לה, פטיש ורוד, פטיש ורוד. מילא, את לא רואה בזמן התחיל. בסדר. אבל מה, באמת? יואו! כאילו, מה אומרים לך? שעתיים, פטיש ורוד, והיא בורחת. לא רוצה. זה השם משתמש שלי, מי שרוצה טריידים אמיתיים ולא בורח לי באמצע. יאללה. כוח. עצבנת שעה. זהו, נגמר הסרטון. אולי יהיה חלק 3. יאללה, ביי.